העימות חסר התקדים בין ראש הממשלה נתניהו למפכ"ל הופך לעימות קואליציוני. כן, זה התחיל אתמול בהתבטאות באמת חריגה של ראש הממשלה נגד ההתלבפות לדבריו מחקירתו, בחקירות שיש בענייניו, נקרא לזה כך, במשטרה, כל הפרשות השונות, 1,000, 2,000, בעיקר, והוא תוקף גם את יועץ התקשורת החיצוני של המשטרה, ליאור חורב, אומר, שכרו מגיע למיליוני שקלים בשנה, זה בזבוז כספי ציבור. המפכ"ל, אגב, עונה היום בערב ואומר, אני מקבל את הביקורת כל זמן שזה לא יפגע בחוקרים עצמם, אבל מיני סערה בקואליציה, והיא מתנהלת בעיקר, איפה? בטוויטר כמובן, כאשר מי שהתחילה למעשה את הבלגן הזה, את הסערה הזו, היא חברת הכנסת מירב בן ארי מכולנו, שמפרסמת את הדברים האלה, בואו נראה, תוקפת באופן ישיר את ראש הממשלה נתניהו ואומרת, אדוני ראש הממשלה, הבעיה היא לא במפכ"ל, שאותו אתה בעצמך בחרת או בחוקר המשטרה, הבעיה היא אצלך, גם חבר הכנסת פולקמן, יושב ראש סיעת כולנו, מצטרף לביקורת הזאת. אפשר לראות גם את הדברים שהוא כותב, גם הוא, בחשבון הטוויטר שלו, כאשר הוא טוען מה אמורים להרגיש עשרות אלפי השוטרים עם ההתקפות הבלתי פוסקות על עבודתם. ונאוה בוקר משיבה, אולי בשם הקואליציה, חזרי בך, חברת הכנסת מירב בן ארי, או התפטרי עד גייס חמישי, לא פחות, התבטאות באמת חריגה. בסך הכל, הכאוס הזה יירגע מהר מאוד, גם פולקמן התבטא היום ואמר שהוא ומפלגתו תומכים בראש הממשלה ובקואליציה עצמה, אבל מתנגדים לפגיעה, כל פגיעה בשלטון החוק, זה סך הכל פסיק שיעבור. זו מתקפה מתוזמנת של כולנו? אני לא חושב, אני חושב שזה התחיל מההתבטאות של מירב בן ארי בטוויטר, ואיכשהו גלש לפסים אישיים ולמין הצטרפות של כמה ח"כים נוספים לחינגה התקשורתית הזאת סביב העניין. באמת לא כזה גדול, אנחנו נשמע גם את דוד ביטן מתבטא בעניין הזה בקרוב, אבל בשבוע הבא פתיחת מושב החורף, דנה, וכבר יש חברי כנסת מהקואליציה שרוצים לקדם הצעת חוק שתאסור על חקירת ראש ממשלה מכהן, לא בטוח שזה יזכה לרוב הדרוש, בעיקר בגלל התנגדות צפויה מצד אנשי כולנו וכחלון, אבל ההצעה תוגש. כן, יוסי, אנחנו רואים מתקפה די מתוזמנת של כמה מנציגי הקואליציה, זה סוג של משבר קואליציוני בדרך. אני לא הייתי אומר שיש משבר קואליציוני, זה סוג של מס שפתיים של מפלגת כולנו שמחויבת לשלטון החוק ולא מעבר לכך. אני חושב אבל שקדמה לזה, הנחליאלי שבישר על בועז סתיו היה הסחריר שפורסם בסוף השבוע, לפיו המפכ"ל מתכוון לרוץ לפוליטיקה. זה קדם למתקפה של ראש הממשלה על המפכ"ל אתמול, ואני חושב שכל העיסוק הזה הוא מגוחך. הוא מגוחך כי אני לא ראיתי שום הדלפה, לא היה כאן שום דבר שהודלף מה חקירות, וגם אם מודלף משהו, זה לאו דווקא בא מהמשטרה. החוקרים מפוחדים, עוברים בדיקות פוליגרף תקופתיות. הדבר הזה משחק לידיו של ראש הממשלה, ההתקפה על המפכ"ל, ולא מעבר לכך. כן, אבל שפטה, לראש הממשלה יש זכות להתגונן אם הוא חושב שמדליפים את חקירותיו? לא רק שיש לו זכות להתגונן, יש לו חובה לצאת במלוא התוקף, במלוא העוצמה של המשרה שהוא אוחז בה, נגד הפקרות חקירתית שמאפיינת את המשטרה מאז שהיא נוסדה. הדלפות מגמתיות. זה מפכ"ל שהוא מינה. אולי זה מפכ"ל שראש הממשלה, בנימין, הוא מינה אותו. הוא איש אמונו. הוא לא איש אמונו. בואו נעצור רגע את הוויכוח הזה. אני רוצה להגיד שלום ליושב ראש הקואליציה, רק רגע שהצטרף אלינו. ערב טוב לדוד ביטן. אנחנו שוחחנו על ההתקפות של חברי הכנסת מכולנו על ראש הממשלה. זה אופוזיציה בתוך הקואליציה. חברי הכנסת אומרים דברים, אבל הם לא קובעים. מי שקובע זה ראש המפלגה שלהם מצד אחד. מצד שני, היועץ שאנחנו מתייחסים אליו בשבוע היום יועץ של המשטרה, היה היועץ של כולנו, וכנראה הוא ארגן את המתקפה הזאת. כלומר, אתה אומר כאן שיש יועץ שמארגן מאחורי הקלעים חברי הכנסת מהקואליציה? זו האשמה חמורה. אז אני אומר לך, כנראה אני אומר, לא בטוח בעצמי, אבל זה לא, בפוליטיקה אין אוקוס פוקוס. פתאום בבוקר יצאו שלושה ח"כים של כולנו, שמתייחסים לאותו יועץ, שהיה יועץ שלהם בבחירות. ההדלפות הגיעו ממנו? אתם יודעים את זה?
אני לא יודע במי, אני יודע דבר אחד, שההדלפות לא מפסיקות כבר שנה וחצי, ויש להם מגמה, הם לא סתם, ההדלפות לא סתם והם באים. והם התחילו עם כניסתו של יור חורב לתפקיד, נכון. לא יום כן, קודם. היום אנחנו שומעים מכם, מכיוון הקואליציה, מכיוונו של ראש הממשלה, את הקריאה לסגור את תאגיד השידור הציבורי? לא, זה לא... זה לא הדבר שיהיה, אז לכן זה, תמחקו את זה כרגע מסדר היום. ספין לא מוצלח. כלומר, זה איזשהו ספין באמת? לא, שר מסוים אמר שלאור העובדה ש... כן, שלאור העובדה ש... שכיר שלא התרומם. לא, הוא התכוון ברצינות, הוא אמר למה שלא נסגור כדי לחסוך 700 מיליון שקל. אבל ראש הממשלה הוציא הודעה ואמר שהנושא הזה... ידונו עליו עם תחילת הדיונים על תקציב 2019. בדיוני תקציב דנים על כל מיני דברים. אני אומר לך שבעניין הזה אין, אין חיסכון תקציבי. צריך עקרונית להחליט אם סוגרים או לא, אבל חיסכון תקציבי לא יהיה. מכמה סיבות. א', אנחנו גובים אגרת רדיו, וזה בסביבות 700 מיליון שקל, זה מחסה אחד את השני. ואם אנחנו נסגור את התאגיד, לא נוכל לגבות את האגרה. אגרת הרדיו מכניסה 700 מיליון שקל? משהו כזה, כן. עכשיו בוא נחזור שנייה לעצם העניין. ראש הממשלה טוען שיש פה מסע ציד על ידי המפכ"ל. למה בדיוק הוא מתכוון? לא אמר המפכ"ל, על ידי התקשורת. על ידי התקשורת. אבל למה הוא מתכוון במקרה הזה? יש כאן ניצול, זו לא פעם ראשונה שאנחנו אומרים את זה כבר הרבה פעמים. יש כאן ניצול של החקירה. לא של התוצאות של החקירה, כי אף אחד לא יודע מה יהיו התוצאות. כדי לפגוע בליכוד וראש הממשלה, כדי להעביר מנדטים מימין לשמאל. זה נעשה פעם, הרי רוצים לבוא ולהגיד, יש עננה של שחיתות, זה לא קשר לתוצאות, כדי שראש הממשלה היא לא יתפקד, ושבבחירות אנחנו נפסיד את הבחירות. מרביטן, זה נעשה גם על ידי ההדפות, גם על ידי המפגנות, גם על ידי הכל. מרביטן, אם לא יהיה כלום, כי לא היה כלום, למה התקפות על המפכ"ל? למה התקפות על גורמי האכיפה, על שלטון החוק במדינת ישראל? זה צביעות מה שאתה אומר. הדלפות זה לא שלטון חוק, זה הפקרות של חוק. לא ראיתי שום הדלפה. לא ראיתי שום הדלפה. כל הזמן יש הדלפות. אם לא ראית הדלפות, סימן שאתה עיוור. למה הדלפה? אבל זכותו של שנה וחצי מדלפים, מה זה מה הודלף? תגיד לי פרט אחד שהודלף, אתה יודע משהו דלף מהמשטרה? אני אומר לך אחד משמעים שהדברים לא דלפו. תפקיד המפכ"ל לחקור את הדפיים. ואם הדברים דלפו לעורכי דין פרטיים, ואם הדברים דלפו לעורכי דין פרטיים, זה לא משנה מי הדליף, משנה שיש לעורכי דין פרטיים. למה המפכ"ל לשיטתך לא חוקר את ההדלפות? הוא פועל ממניעים זרים? אני לא יודע, אני רק יודע דבר אחד, שהוא לא חוקר, זה התפקיד שלו. גם את זה לחקור. הוא התחייב על כך. אגב, השר ארדן ביקש ממנו. השר ארדן ביקש ממנו לחקור את ההדלפות. עכשיו אנחנו לא תקפנו את המפכ"ל. אנחנו רק אמרנו שההדלפות האלה חייבות להיחשף. אתה יודע שהחוקרים עוברים בדיקות פוליגרף תקופתיות. אתה יודע שההדלפות לא באות מהמשטרה. וגם ראש הממשלה יודע. חד משמעית לא באות מהמשטרה. אתה יודע הכל. אני יודע. בוודאי, בוודאי. הסקופ הגדול שראש הממשלה יחקר אחרי החגים. זורח חול בעיניים החוקרים בשום פנים ואופן לא עברו אף בדיקת פוליגרף אחת לכל אורך החקירה. אני יודע את זה, אני יודע את זה משום שאני... ומאיפה אתה יודע מי הדליף? אני... אתה כל הזמן בא ואומר מי לא הדליף. אז למה המפכ"ל לא מסרב? למה המפכ"ל לא מסרב לבדוק מי הדליף? אני יודע... גם המפכ"ל מסרף לו. אני יודע... גם המפכ"ל לא מסרב. שום פוליגרף. טוב, בואו... על זה אין ויכוח, שנה וחצי של הדלפות. כן. זה גם לא משנה מי הדליף, משנה דבר אחד. אם זה עורכי דין פרטיים... הדלפות האלה יש להם סיבה. הם לא סתם. הדלפות האלה לא סתם. מרביטן, ואם זה עורכי דין פרטיים... טוב, מרביטן, רק רגע, הדלפות... אז שחקור מישהו מבקש ממנו. למה הוא ישר אומר, אתם תוקפים אותי? אנחנו אמרנו שהוא עשה את זה, שהמשטרה עשתה את זה. הראש הממשלה אמר, מספיק עם ההדלפות האלה. זה פוגע בי, פוגע בחקירה, פוגע בליכוד, פוגע בכל דבר. כן, אנחנו ממשיכים עם איראן. ראש הממשלה נתניהו פתח הבוקר את ישיבת הממשלה עם דברי ברכה לנשיא טראמפ, שהודיע כי אם הסכם הגרעין בין איראן למעצמות לא ישופר, הוא יבוטל. הנה. אני מבקש לפתוח את ישיבת הממשלה בדברי ברכה לנשיא טראמפ על החלטתו החשובה בעניין איראן. ברור לחלוטין, אם בוחנים את ההסכם הזה, שאם לא משתנה דבר, לאיראן יהיה ארסנל של נשק גרעיני תוך שנים ספורות. ההסכם לא בולם את זה, הוא מייצר נתיב מובטח
ליצירת מערך העשרה שיכול להביא את איראן בהזנקה מהירה לעשרות רבות של פצצות אטום, אפילו מעבר. כתבנו המדיני על איראן טל, אחרי הברכות לטראמפ, מה יהיה הצעד הבא? מנסים להפוך את הדיבורים למעשים. אז קודם כל יש לחץ דיפלומטי בעיקר על צרפת, אולי גם על בריטניה, בניסיון לחבור לארצות הברית ולנסות ולשנות חלקים מההסכם. מבינים שלבטל אותו אי אפשר בגלל הנסיבות הקיימות ובגלל שרוב המעצמות מתנגדות לביטול ההסכם, אבל מנסים להכניס איזה שהם שינויים שיעגבו את תוכנית הגרעין האיראנית, לפחות בכמה שנים, יקשיחו כמה מהסעיפים. זה האינטרס הישראלי גם אגב, טראמפ מתואם עם נתניהו בעניין הזה, והמטרה היא עכשיו לגייס עד כמה שאפשר גם את המעצמות, מבינים שרוסיה וסין כנראה לא הצטרפו לקואליציה שנבנית, אבל אולי אולי הישועה תבוא דווקא מצרפת ובריטניה המתונות יותר. כן, יושב ראש הקואליציה דוד ביטן, גם כאן גורמים ישראלים עושים לראש הממשלה חיים קשים בנושא האיראני. איזה גורמים? גורמים מתוך ישראל שפועלים יחד עם ארגון ג'יי סטריט בחול כדי להקל את זה. עוזי ירד לדוגמה. לחדש לך שאנשים בישראל הולכים נגד מדינת ישראל, העיקר שנתניהו לא יקבל נקודות זכות. כן. תראי, שמעתי את אברמוביץ' גם בערוץ 2, שכל מה שטראמפ אומר ועושה זה לא שווה. צריך פה לתת נקודות זכות לראש הממשלה על זה שהוא הצליח לשכנע נשיא ארצות הברית ינקוט פעולה בדיוק בדברים שהוא דיבר עליהם לפני שההסכם הזה נחתם, וצריך לקבל קרדיט על זה. היום ראש הממשלה... צריך משהו אחר. עוזי ירד, הוא איש עתיר זכויות. צריך משהו אחר. צריך להיזכר בכל הפרשנים, האפסים, שהבהירו לנו שהעמדה של נתניהו כלפי ממשל אובמה הורסת לתמיד את היחסים שלנו עם ארצות הברית, ולמעשה דונלד טראמפ דיבר בעברית בנאום שלו. כל מילה שהוא אמר זה מה שנתניהו אומר 15 שנה בקשר לאיראן. פשוט אנחנו צריכים להצדיע לנתניהו על כך שהוא מרחיק ראות, קרא יחידי את המפה נכון, והביא לזהות אינטרסים בשאלה קיומית ישראלית שאף פעם לא הייתה בין ארצות הברית וישראל. סימן השפי, איך הם מגיבים לכך באיראן ובעולם הערבי? תשמעי, באיראן גם משמונות המהפכה וגם דוברי, אפילו דוברי ממשלת איראן וממשלת איראן שבעצם מתייחסים בביטול, אלה חלומות, חלומותיו של טראמפ, והם לא יתגשמו, ובעצם קברנו, ממש משתמשים במושגים כאלה, קברנו רבים כמו טראמפ, גם הפעם נעשה את זה. לריג'אני במוסקו אומר, בעצם הנאום וההחלטה להטיל סנקציות על משמונות המהפכה, הם יגרמו לתוהו ובוהו עולמי. בקיצור, הם לא מתרגשים, הם לא מתרשמים, הם מתייחסים לנאום הזה, בעצם נאום אחיזת עיניים, לא מעבר. בעולם הערבי, למשל, ובסעודיה במיוחד, הנסיך, יורש העצר מוחמד בן סלמן, שמח על המוגמר, כלומר מברך על המוגמר, על הנאום ועל הסנקציות. אין זה בדיוק מה שהם רצו, והוא לרגע נזכר, הוא מזכיר בעצם את כולנו שהיה שילוב ידיים, היה מאמץ משותף בין סעודיה לבין ישראל. בפירוש אותו ביקור, יכול להיות שזה היה, לא היה, אבל הביקור הזה הביא תוצאה, ולא בכדי הם שילמו 470 מיליארד דולר לטראמפ. זו התוצאה. בהחלט, ובאותו הנושא נגיד שלום לסגנית שר החוץ, ציפי חוטובלי. שלום, ואני מניחה שעוד אפשר להגיד שנה טובה. בהחלט. הנשיא טראמפ מחזק את ראש הממשלה נתניהו בהתנגדותו להסכם עם איראן, אך לא מבטל אותו. הוא יעשה את זה בסופו של דבר? קודם כל, ברור לחלוטין שמה ששמענו מהנשיא טראמפ זה באמת פריצת דרך מאוד משמעותית של המעצמה החשובה בעולם בדרך לשינוי ההסכם או ביטולו, לפחות פרישה אמריקאית מההסכם על הפרק. הדבר הזה הוא באמת פריצת דרך חסרת תקדים.
תחשבו על המאבק ארוך השנים שנתניהו מנהל בסוגיה האיראנית, וסוף סוף יש לנו גיבוי אמריקאי חשוב לעמדה הישראלית ארוכת השנים. עכשיו, את שואלת אותי מה יעשה נשיא ארצות הברית, אנחנו לא יודעים עדיין איך הדברים התגלגלו, צריך לזכור גם שיש צורך באישור של הקונגרס לכל המהלכים האלה, אבל אין ספק שמה שהיה לא יהיה, וזה הישג, זה הישג של עצמו, ואנחנו בהחלט צריכים לשמוח שנשיא ארצות הברית נמצא לצד ישראל בסוגיה כל כך חשובה הזאת. כן, אבל מה יש לך לומר לכל אותם גורמים, גם ישראלים שתומכים בהסכם? אי אפשר לתמוך בהסכם. בתוך ישראל יש קונצנזוס, בתוך המערכת הביטחונית, שיש שתי סוגיות שאין בהסכם מענה עליהן. אחת זה העובדה שתוך 4 שנים איראן יכולה לייצא נשק, וכבר עכשיו אנחנו רואים הפצת נשק מאוד מסוכן לאזור שלנו על ידי איראן, הפרות בוטות של כל מה שקשור בתמיכה בטרור, הזרמה של, את יודעת, מיליארדים של דולרים לגורם האיראני, שבעצם מבין שהנה טבעת החנק הכלכלית יורדת ממנו. כל הדברים האלה בעצם הם תוצאה של ההסכם המאוד לא טוב הזה, ואני לא מכירה למעשה גורמים במערכת הישראלית שחושבים שההסכם הזה מגבה את מדינת ישראל ואת העולם החופשי מהמציאות שבה איראן תהיה צפון קוריאה שנייה. כן, בואי נדבר על אונסקו, שם אפשר לרשום אולי עוד הישג, עודרי אזולאי, מנכלית חדשה לארגון ממוצא יהודי. לדעתך היא תצליח לשנות את הגישה האנטי-ישראלית שם? כמובן שאנחנו מאוד נשמח אם אונסקו ישנה את הקו באמת האבסורדי שהוא נקט בו בשנה החולפת, אבל צריך לזכור, לפני המזכלית הנכנסת, יש כרגע איום מאוד מאוד חזק שגם ארצות הברית וגם מדינת ישראל בעקבות ההחלטה האמריקאית לפרוש מהארגון הזה. בעצם כללי המשחק השתנו, אנחנו אומרים היום ארגונים שבעצם מעוותים את ההיסטוריה, לא משרתים את המטרות המקוריות שלשמם הם נוצרו, אנחנו לא מוכנים לקחת חלק בתיאטרון האבסורד הזה. והדבר הזה מוטל על כתפיה של המזכלית החדשה, אודרי אזולאי, אין ספק שיהודיה גאה, ואני בטוחה שיש בכוונותיה לשקם את אמינות הארגון. בהחלט, סגנית שר החוץ, ציפי חוטובלי, תודה רבה לך. תודה לכם. יושב ראש הקואליציה, דוד ביטן, משפט סיכום קצר ממך. נתניהו צדק בנושא האיראני. הוא דיבר על זה שלא מטפלים בתוכנית הטילים, דיבר על זה שלא מטפלים בנושא של הטרור, במעורבות שלהם בטרור, במעורבות שלהם באזור. והראיה שגם התוצאות היום של מה שקורה מוכיח שהוא צדק, וגם העולם הערבי תומך בדברים של נתניהו. יושב ראש הקואליציה, דוד ביטן. הוא גם חכם, בגלל שהוא כנראה המזל איתו. התחלף הנשיא, עלה טראמפ. בהחלט. זה חשוב. יושב ראש הקואליציה, דוד ביטן, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. וגם לטובת מדינת ישראל המזל הזה איתך. בהחלט.